שלום וברכה. אם הייתי שואל אתכם, תנו לי תנאי אחד לקבלת התורה. אם אין את התנאי הזה, אין קבלת התורה, אין יציאת מצרים. יש לכם מה לענות לי? אני אגיד לכם, אל תחשבו יותר מדי. אומרת התורה, ואיחן ישראל כנגד ההר. אומר רש"י, מלמד שהיו כאיש אחד בלב אחד. מסביר הכלי יקר, שעם ישראל לפני קבלת התורה, הייתה ביניהם אחדות. אם האחדות הזאת לא הייתה מצויה, האלוקים היה מבטל את מעמד התורה. ופתאום אנחנו מבינים שמה שהתורה פעם ציוותה אותנו ואהבת לרעך כמוך, שמה שאנחנו מדברים על אחדות ואהבת ישראל, זה לא סטיקר לרכב, זאת אמת. אם אנחנו רוצים לקבל תורה, אם אנחנו רוצים להיגאל, אנחנו חייבים מה לעשות? להתחיל לאהוב אחד את השני. זה מאוד קשה, זה דבר לא פשוט לחלוטין. אנחנו גדלים על מחלוקות ופירודים. יש אחד מצביע ככה, השני מצביע אחרת, יש קבוצה כזאת וקבוצה אחרת. כולנו כל החיים מחפשים את רק מי שאנחנו מתנגדים לו. אבל התורה מלמדת אותנו שאנחנו חייבים להיות מחוברים ביחד. השאלה, איך עושים את זה? הגמרא מספרת שפעם בא גוי לשמאי ואמר לו, כבוד הרב, אני רוצה להתגייר. תגייר אותי שאני עומד על רגל אחת. אמר לו שמאי, צא החוצה, גירש אותו. הוא הלך להלל הזקן. מה אמר לו הלל הזקן? תרים את הרגל ותחזור אחריי. מאן דשנא עליך לחברך לא תעביד. מה ששנוא עליך לחבר שלך אל תעשה. ופתאום הלל מגלה לנו עולם חדש. אתם רוצים לאהוב אחד את השני? אתם מחפשים אחדות? התנאי הראשון זה להפסיק לשנוא. סור מרע ועשה טוב. ברגע שנפסיק לשנוא ממילא, נוכל להתחיל לאהוב אחד את השני. איך עושים את זה? איך מפסיקים את הפירוד? תן לנו דוגמה מהאנשים שעשו את זה. תראו דוגמה מילד בן 9. לפני כמה שנים, היה ילד שקראו לו אורי. אורי למד בתלמוד תורה, משפחה שומרת מצוות, אפילו חרדית, בעלת מעמד סוציו-אקונומי די גבוה. יום אחד אורי מגיע הביתה, והוא רואה שהפנים בבית קצת נפולות. ההורים עצובים, מתח בבית. אורי מטה אוזן ושומע שהשם ישמור, אמא שלו קיבלה את המחלה הנוראה. ילד בן 9 שומע בשורה לבד, הוא לא יודע מה הוא עושה עם עצמו. כל הלילה הוא בוכה. למחרת בבוקר שהוא מגיע לתלמוד תורה, הוא נותן לרבי שלו כסף, משהו שקיבל דמי כיס בסוף השבוע. אומר לו, רבי, האמא, השם ישמור, חולה. אני נותן לך דמי הכיס שלי, תבטיח שאמא תהיה בריאה. אמר לו הרבי, להבטיח אני לא יכול, צדקה תציל ממוות, אנחנו נתפלל ונשמע בשורות טובות. מה אורי חושב? כנראה הסכום לא מספיק לרבי. הוא למחרת מביא את כל קופת החיסכון שלו, וגם אז הרבי לא מוכן להבטיח. עוברים להם כמה ימים, ומגיע החורף. האבא רוצה לפנק את אורי, קצת לרומם את רוחו. הוא קונה לו מעיל חדש, שם את השם שלו על המעיל, ואורי מודד, מסתכל מול המראה ואומר לו, אבא, תעצור. בתלמוד תורה הודיעו שיש ילדים שאין להם. אני מוכן לתרום את המעיל, העיקר שאימא שלי תהיה בריאה. אמר לו, האבא, אתה בטוח? 100%. אני אלבש את המעיל של שנה שעברה, אבל את החדש ניתן למי שאין. והנה, מגיע יום גשום, כל הילדים עם המעילים שלהם, עם המגפיים שלהם. אורי מגיע לתלמוד תורה עם המעיל הישן, קצת קרוע. את החדש הוא נתן לרבי שלא הצליח להבטיח לו שאימא שלו תהיה בריאה. והנה בהפסקה. הרבי שם לב שיש התגודדות בין הילדים, אורי באמצע וכולם צוחקים עליו. הרבי יורד למטה, שומעים את הפעמון, כל הילדים רצים לכיתות, אורי יושב על הרצפה ובוכה. שואל אותו הרבי, מה קרה? אומר לו, אורי, כמה ילדים צחקו עליי, ביזו אותי. למה, מה קרה? אחד מהם ירד עליי ליד כולם, מה הוא אמר לך? הוא אמר לי שיש לי מעיל קטן ומעיל ישן, הוא עשה ממני צחוק ליד כל הילדים. שאל אותו הרב, נו, וענית לו? לא. למה לא ענית לו? לא היה לך מה לענות? אמר לו, כבוד הרב, היה לי מה לענות. אז למה לא אמרת לו? אמר לו, כבוד הרב, תשמע, הילד שצחק עליי, הוא לובש את המעיל שאני תרמתי. הוא שם פה איזה טלאי וכיסה את השם. אני יכלתי להגיד ליד כולם, תוריד את הטלאי, השם שלי כתוב שם. והייתי מבייש אותו ליד כולם. אז למה לא עשית את זה? רבי, אתה לימדת אותנו. כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. הוא בייש אותי, אני גם יבייש אותו? עצרתי את עצמי ולא הסכמתי לעשות רע לאותו ילד. הסתכל עליו הרבי והתחיל לפקוד ואמר לו, תשמע, הצדקה שנתת, המעיל שתרמת, זה דבר מעולה. אבל אם אמא שלך תהיה בריאה, זה בזכות זה ששתקת ולא ביישת את השני. אורי ברוך השם זכה
ואימא שלו הבריאה, אבל לנו יש לימוד גדול. יש אפשרות להפסיק לעשות רע. ניתן להתחיל לעשות טוב לבני אדם. אם ילד בן 9 הצליח, אין סיבה שאנחנו לא נצליח. לכן חברים יקרים, בואו נעצור לרגע. מספיק עם המחלוקות, מספיק עם השנאה. בואו נשתדל לראות את הטוב אחד שבשני. בואו נאחוז ידיים, בואו נתאחד. ועם האחדות הזאת, הקדוש ברוך הוא יראה את האהבה בינינו, ישפיע על כולנו שפע של ברכה, שפע של הצלחה.